אחרי השתתפות השבוע בלוויה של לוי ליפשיץ, הלב נקרא, כאילו טונה של ברזל יושבת על הגוף. טוב, אז אני נדב, אני אח של עומרי מירן, שחטוף כבר 29 יום בעזה. עומרי נלקח ממשפחתו מנחל עוז. ביתו רדפה עוד אחריו כדי ש... וצעקה, אבא, אבא שלי, אבא שלי, אבל זה לא עזר. באתי לתת תמיכה ולבקש שחזרו את החטופים הבאים. אני רוצה שישחררו באופן מיידי את כל החטופים. הדבר יותר חשוב מאשר להפגין, להביא את החטופים מיד, מיד להביא אותם. אי אפשר לישון בלילה. שניהם חטופים בעזה, מהשבת הרועה, וצריך לעשות הכל בשביל להחזיר אותם. אנחנו מאמינים שחייבים לעשות הרבה יותר כדי שהם יחזרו הביתה. וזה צריך להיות מאוד מאוד אסרטיבי וחד כיווני. וצריך להבין שיש מחירים בדרך. כל בר דעת מבין שצריך לעצור את האש ולהחליף שבויים. שיחזרו הביתה כמה שיותר מהר.